פרשת השבוע, פרשת שמות. דיברנו אתמול על הפסוק שפרעה מלך מצרים פונה למילדות, ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השני תפועה, וכתוב אחר כך, ויאמר בילדכן את העבריות, וראיתם על האובניים, אם בנו ועמיתן אותו, ואם באתי וחיה. אז דיברנו מה העניין של ויאמר ויאמר. פעמיים נאמר ויאמר. בהתחלה, ויאמר מלך מצרים למילדות, אשר שם האחת שפרה ושם השני תפועה, ואחר כך עוד פעם נאמר, ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות, מבקש מהם שכל הבן הילוד רוצה שכל הבת תחיו. למה נאמר פעמיים ויאמר? יש דבר מעניין בהלכה, כתוב שיש הבדל בין יהודי לבין בן נוח, לבין גוי, ביחס להריגת עוברים. האם יש איסור להרוג עובר? עובר בעצם, כל עוד הוא במי אמו, לכאורה הוא לא בן אדם. אם הוא לא בן אדם, אין איסור רציחה על דבר כזה. אז יש הבדל בין עם ישראל לבין אומות העולם, לבין בן נוח. בן נוח מצווה על העוברים. ישראל לא מצווה על העוברים. אין איסור, לגוי יש איסור להרוג עובר, ליהודי אין איסור להרוג עובר. אבל לא שעכשיו תתחילו להרוג, חלילה יהיה פה איזה היתר. עוד מעט תשמעו, ברור שהדבר הזה הוא אסור. אבל... אז כתוב שבן נוח ככה נפסק, כך כתוב שהקדוש ברוך הוא אסר עליהם איסור רצח, אחד מהשבע מצוות בן נוח, זה איסור רצח. איסור רציחה זה כולל גם את העוברים, אבל בישראל זה לא כך. טוב, אז שאלה אם ככה, אז פרעה מה אומר למילדות? אומר להם, ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות, אומר להם אשר שם האחת שפרה ושם השני תפועה, ויאמר בילדכן את העבריות וראיתם על האובניים, אם בנו ועמיתן אותו ואם באתי וחיה. הציווי שלו זה רק לנשים העבריות. למה הציווי שהוא רק לנשים העבריות? כי אצלהם זה אסור. הוא לא יכול לתת הוראה שיהרגו לנשים המצריות שיהרגו את העוברים שבימיהם. למה? כיוון שיש להם איסור, בן נוח מצווה לדבר הזה. כתוב אחר כך בפסוק, ותראינה המילדות את האלוקים, ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. נו, אם עם ישראל לא מצווים, אז למה הם לא הרגו? מה אכפת להם? התשובה לזה כתוב, ותראינה המילדות את האלוקים. פירוש הדבר שאף על פי שבידי בדין אי אפשר להעניש על רצח אדם שהורג עובר, אבל יש עונש בידי שמיים על הדבר הזה. יש איסור בידי שמיים להרוג עוברים. בידי בדין, בדין לא עונשים על זה, בדין יכולים לחייב בן אדם על רצח. אדם שרוצח, מה עונשו? אחד מארבע מיתות בדין, מה זה? סייף. הורגים אותו. הרג. הורגים את הבן אדם הזה שרצח. זה אם אתה רוצח, הורג בן אדם. אבל אם אדם הורג עובר, אז בידי בדין אין ענישה על זה, רק בידי שמיים. אז זה הפסוק אומר, ותראינה מילדות את האלוקים. הפחד שלהם היה ממה? מדיני שמיים, לא מדיני אדם, כי בדיני אדם אין את הענישה הזו. אבל לכאורה בכלל, איך פרעה ציווה דבר כזה להרוג את העוברים? נכון שמה? נכון שעם ישראל לא מצווים על זה, בידי אדם. אבל יש לנו כלל, הלכה אומרת, שלוחו של אדם כמותו. שלוחו של אדם כמותו, אדם שולח, שליח, לעשות איזה מעשה, מי אשם בזה? המשלח אשם בזה, לא זה שעשה את הפעולה בפועל. למה שלחת אותו? המעשה מתייחס למשלח. אז אף על פי שיש לנו כלל שאין שליח לדבר עבירה, אדם לא יכול לשלוח בזה, תדליק את החשמל בשבת. בכזה מקרה, לא יענישו את אותו אדם ששלח. למה? אתה יש לך דעת. הוא אומר לך להדליק את החשמל, יש לך בורא עולם, אומר לך לא להדליק. אין שליח לדבר עבירה, אתה לא עושה את השליחות שלי, אם עשית את זה, עשית את זה, על דעת עצמך עשית את זה. אני לא צד בעניין. אבל כל זה כתוב שאין שליח לדבר עבירה זה רק כאשר אפשר לחייב את השליח עצמו. כמו פה, אדם שולח את החבר שלו, תדליק חשמל בשבת, אז אני לא מחייב את אותו אדם ששלח, אני מחייב את אותו אדם שהדליק. למה? כי אתה יש לך דעת, אל תדליק. אז מה אם הוא אמר לך? אבל אם אתה שולח שליח, למשל, הנה, כמו שאתה אומר, למשל, אם לו יצויר שמותר לי להגיד לגוי שיעשה לי פעולה בשבת, אז אני, בכזה מקרה, אין שום בעיה, לא קרה שום דבר. האמת שגם אסור להגיד לגוי, יש איסור מדי רבנן, איסור אמירה לגוי, איסור שבות. אסור להגיד שיעשה עבירה בשבילי. אבל בוא ניקח דוגמה. למשל, אנחנו יודעים, כהן אסור להתחתן עם גרושה. כהן אסור להתחתן עם גרושה. מה הדין כהן מביא לי טבעת? אני לא כהן. הוא מביא לי טבעת, אומר, לך תקדש לי בזה אישה. תן לי אישה את הטבעת ותגיד לה שהיא מקודשת בשבילי. והאישה הזו אישה גרושה. מי עובר את העבירה?
האם אני עובר את העבירה או הכהן? אז בהלכה כתוב שהכהן עובר. למה? אבל אין שליח את דבר העבירה. אני עושה את המעשה. אני עושה, מה אז אני יכול לא לעשות? אז כתוב שברגע שאותו השליח לא מצווה על הדבר הזה, אם השליח לא מצווה, אז מי עובר את העבירה? המשלח. פה הכהן מצווה, ואני, הישראל, לא מצווה, אז העבירה מתייחסת למשלח. אם ככה השאלה פה לגבי פרעו. נכון שהעבריות, שפרה ופועה, המילדות העבריות, הן לא מצוות, אבל אתה פרעו מצווה. אם אתה פרעו מצווה, אז למי מתייחס מעשה העבירה אם הם יהרגו? מתייחס אליך. מתייחס אליך מעשה העבירה. למה? כי כאשר אמרנו, כאשר השליח לא עובר את העבירה, השליח לא עובר את העבירה, אז המשלח הוא זה שעובר את העבירה. למה השליח לא עובר את העבירה? כי הוא לא מצווה על הדבר הזה. כמו בדוגמה הזו, שהישראל לא מצווה על הריגת עוברים, אז מי ששלח את הישראל, שזה פרעו, הוא לכאורה מצווה. אז איך פרעו אמר דבר כזה? איך פרעו מצווה שיעשו דבר כזה? הוא יעבור את העבירה. יעבור את העבירה ברגע שהוא אומר לנשים העבריות לעשות את זה. רק התשובה לזה, אם נשים לב, נאמר פעמיים בפסוק, ויומר מלך מצרים למילדות העבריות, ויומר בילדכם. כל מקום שנאמר פעמיים ויומר, זה על ידי שליח. פרעו חכם היה. ידע שאם הוא יצווה אותם, אם הוא יצווה אותם, אז התיק יהיה עליו, העונש יהיה עליו. אז לכן הוא מינה שליח, אמר לו, אתה תגיד למילדות העבריות כל הבן, זאת אומרת, מי שנמצא בשעת הלידה, רואים אותו מיד ועמיתן אותו, וכל הבת החיון. אז לכן נאמר בפסוק, ויומר מלך מצרים למילדות העבריות, ויומר בילדכן. מאיפה יודעים את זה? שנאמר, כתוב במגילת אסתר, כתוב, ויומר המלך אחשוורוש, ויומר לאסתר המלכה. למה נאמר פעמיים ויומר? זה בא ללמד אותנו, כך חזל דורשים, שהוא אמר לה את זה על ידי שליח. הוא לא דיבר איתה באופן ישיר. ויומר המלך אחשוורוש, ויומר לאסתר המלכה, הוא אמר לה את זה על ידי שליח. אז לכן גם פה, פרעו רצה לפתור את עצמו מעונש מוות. כי מי שהורג עובר, הוא נקרא רוצח, אצלהם בדינים שלהם, הורגים אותו. אז כדי להיפטר מעונש מוות, הוא אמר ויומר ויומר, כדי לפתור את עצמו. לכן אמר פעמיים ויומר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.